זכור את אשר עשה לך עמלק, את האויב החמאס נאצי מהעולם תסלק. אל תשאיר ממנו חלק ואל תיתן לו דלק, את הרע צריך להשמיד, על כך אין חולק. כל המרחם על אכזרים מתאכזר על רחמנים, אסור לרחם על טרוריסטים חוליגנים שרוצים להרוג אותך ואת ילדיך הקטנים, שמעוניינים לרצוח לך את כל השכנים, מהתינוקות עד הזקנים. בהשמדת הרע לטובים אנו מגנים, גם אם על ידי העולם אנו מגונים. החמאסניקים הם לא יחידים עם מטענים, אך לשנאה בעם לא צריך להיות קונים. יחד דתיים וחילונים, שמאלנים וימנים, רק יחד ננצח את הנאצים המודרניים. בעולם אומרים לנו שזה אומני לרחם על רוצחים, האם הם היו חושבים כך אם ילדיהם היו נרצחים?